אנשים, מה קורה? זאת שוב פעם, אני מיכל, היום אני אראה לכם את שגרת טיפוח הפנים שלי בחורף. You try to run, you try to hide. It's just a game of I'll be Jekyll and you be Hyde. I'm here and I gotta find out if this is real. דבר ראשון שאני עושה זה אני שוטפת את הפנים שלי בסבון של אקזרה, לחיצה קטנה וזה מספיק כי זה הופך ממש לקצף ונמרח באופן נעים וחלק. זה מיועד לאור יבש, אבל משום שבחורף האור שלי די יבש, אז אני משתמשת בו שיאזן אותו וייתן לו קצת לחות. זה כעיקרון לכל הגוף, אבל אני משתמשת בו רק לפנים. לא משתמשת בסבון של אקזרה, אז אני משתמשת בג'ל ניקוי פנים ורדרד עם גרגירים של לייף. התאהבתי בו לאחרונה, הוא מותאם לכל סוגי האור, שככה אני מעדיפה שזה יהיה בחורף. משום שזה פילינג שעושה עבודה יותר טובה מסבון רגיל, אז אני משתמשת בו רק פעמיים או שלוש פעמים בשבוע. יש לו הרבה גרגירים שהם ממש מורגשים, והפנים שלי אחר כך מרגישות כמו טוסיק של תינוק. השיניים שלי במשחת שיניים של אורביטול שסך הכל היא אחלה, ריח וטעם סבבושים לפנים ועושה את העבודה שלה כמו שצריך. האור שלי כמו שאמרתי חייב לחות בחורף. אז יש לי פה את הקרם לחות של נטרוג'ינה עם SPF 15 שבחורף אני משתמשת בהגנה נמוכה כי לא כל כך צריך, כי אין כמעט שמש ורוב הזמן מעונן. זה כעיקרון נטול שומניות, כי ברגיל, חוץ מבחורף, האור שלי שומני. אבל גם לחורף זה טוב לי, והמרקם סמיך וקל למריחה. השפתיים שלי בחורף יבשות עד כדי כך שהן יכולות להישבר. הבנתם? זה השפתון הכי אהוב עליי מכל הזמנים, הוא של ליפ סמאקר, בטעם וריח של בננה ברי, הוא ממש כמו וזלין על השפתיים, סופר דופר לחותי, והופך את השפתיים שלי מיבשות לנעימות וטעימות. פשוט מכיר אותם לחיים. ונעבור ללילה. בסיום היום, אם אני מאופרת, אני מנקה את הפנים במסיר היפוך של דוקטור פישר, שזה לאור שמן עד מעורב, אבל זה גם בחורף עובד לי טוב. זה מסיר את האיפור בסדר גמור, כל מגבון עשיר בחומר, וזה משאיר את הפנים שלי לממש נקיות וחלקות. בחלק של העיניים אני תמיד זהירה יותר, כדי לא לפגוע בריסים הגורג'סיות שלי. ואם לא התאפרתי באותו יום, אני מנקה את הלכלוך שבטוח הסתבר לי מכל היום הזה עם פדים קוסמטיים של בלונס שהם מאוד עדינים ורקים, אני מאוד אוהבת אותם. ושמה מי פנים של אהבה לאור יבש כי זה משאיר את הפנים שלי למבריקות ללילה כדי שיתפסו קצת לחות מכל היובש הזה. נותנת לפנים שלי טיפה להתייבש, ולפני שאני הולכת לישון אני מורחת על הפצעים שלי את הקנטרים שגורם להם לאט לאט להיעלם ושורף אותם. טוב, אז זה הכל. תגידו לי בתגובות למטה איך האור שלכם בחורף, יבש, שומני, מעורב או אולי רגיל. מקווה שיהיה לכם יום נפלא. ביי!